שלום לצופי המגזין זמן מוזיקלי, אנחנו חוזרים בעוד תוכנית, והיום יש לנו שלל סגנונות, החל מים תיכוני, סול, פאנק, וגם יש לנו ביצוע מרגש של אסתר ראובני לשיר שחררי אותי מאת שרוני ויינר. אז בואו נתחיל. היום אני פה עם ליזי פלקוב. אהלן ליזי. שלום. אז ליזי, מי את? מה את? ספרי לי קצת. אוקיי, אז אני בת 23 מאשקלון. תמיד אהבתי לעסוק במוזיקה, אבל לא באמת היה לי את הדרך להגשים את החלום שלי. אז איך בעצם התחלת לעסוק? דרך פרויקט של קולות חדשים, של רובי ראובני, שבאמת... מה הפרויקט מקנה בעצם למי שפונה? מה הוא מקנה? קודם כל הוא נותן את הכלים להתמודד עם קהל. למשל אני, יש לי פחד במה מטורף. תמיד אהבתי לשיר, אבל לא יודעת איך אני אעשה את זה מול במה. ובעצם רובי, שאני גם קוראת לו המנטור, הוא נותן לי המון כלים להתמודד איתם, עם קהל, עם שירה נכונה, עם עמידה נכונה. וחוץ מהפן הזה של המדע על הבמה, יש עזרה בכתיבת שירים, יש עזרה בהקלטות, איזה שירותים בעצם אתם מקבלים שם? ברור, קודם כל אני תמיד היה לי גם חסימה רגשית לכתוב שירים, ואחרי שהתחלתי ככה לעבוד עם רובי מצאתי את עצמי פשוט יושבת, מקליטה בטלפון הקלטות של כל מיני מנגינות שאני רוצה לפתח אותם יותר, מילים שפתאום קופצות לי בראש, וזה ככה לאט לאט, בעצם כל הכלים שהוא נותן, זה עוזר לפתח את הבן אדם כזמר שהוא רוצה להיות. ומה, איזה פרויקט את מקדמת עכשיו? יש לך איזשהו שיר? בינתיים הקלטנו קאבר, שבעצם עשינו רימייק של השיר Counting Stars של One Republic, ועשינו לו רימייק לעברית, מילים בעברית, שכתב הצוות המדהים של רובי. ואנחנו בחצי שנה הקרובה, אנחנו גם רוצים לכתוב שיר אישי, שכמובן אני אכתוב לבד, מקורי. וזה בעצם יהיה הפעם הראשונה שאני אכתוב שיר, ואני ממש אשמח ככה לפרסם אותו מול כל העולם. את יכולה לשיר לי קטע מהשיר? מהרימייק? מהרימייק, כן. I should have bought you flowers and take your hand. Should I give you all my hours when I had the chance? Take you to every party, cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, she's dancing with another man. ליזי, זה היה פשוט מהמם. אז המון בהצלחה בהמשך הדרך וגם בקולות חדשים. שווה לעקוב, ליזי פלקוב. אנחנו עד כאן בזמן מוזיקלי, תמשיכו לעקוב.